זה לא מה שמשכנע את האנשים. הרי קמו פה תנועות, יצאו תנועות שעשו הפגנות גדולות ואמרו יש אי צדק, פנתרים. מישהו הצטרף, הפנתרים נשארו בגדר, עשו רעש הכי גדול במדינה הזאת. מישהו נעשה פנתר בגלל זה? מישהו נעשה, שמו לב כל כך לבעיות? פתרו להם את הבעיות? לא פתרו את הבעיות. נהג טקסי על יד הבימה שדיבר איתי בזמנו, ואמר, אך עכשיו זין נכניס לערבים, הוא אומר. לא נחזיר כלום, לא צריך להחזיר וזה. אותו נהג טקסי אני נוסע איתו עכשיו, הוא אומר, חלס באמת שיחזירו הכל, יאללה, אתה יודע כמה המלחמה הזאת עולה לנו כסף? אתה יודע שאני חנוק, הוא אומר? אין לי, מה זה, אני משלם פה מס הכנסה, מס מלווה ביטחון, מס זופי ויוקר וזה? מי שכנע אותו? החיים שכנעו אותו, והמציאות שכנעה אותו. והוא ישנה אותו. אבל אף אחד לא יודע עליך, אתה יודע שבחוץ לא יודעים בכלל שיש אפילו בן אדם אחד פה שחושב אחרת מאשר הממשלה. לא. קודם כל אתה צריך... זה בעיה שלהם, לא בעיה שלהם. לא, לא. אבל יש פה אנשים שחושבים אחרת ומאורגנים במפלגה. אז זהו, למה לא שומעים עליהם? למה לא שומעים עליהם? למה לא שומעים עליהם? אתה יודע למה לא שומעים עליהם? כי לא עושים כלום. תעשה פה מהפכה, אני מאמין שהעם היהודי לא יוציא את הזה. יהודי לא יוציא את הספה שלו לבריקדה, למשל, הוא יגיד, בריקדה בבקשה, אבל שהוא יוציא את הספה שלו, למה אני יוציא את הספה שלו? אבל מלחמה, תלם מלחמה. וימכרו, תכף יעלה סוחר אחד שיוציא בריקדות כאלה מפלסטיק, שימכרו בעצם, וכל המהפכה על אחר כך. אז נניח, באמת, ש... זה לא מים. מהפכות, דברים כאלה... מה זה? כן, כן, אמיתי, אוי, אוי, אוי. זה וודקה. זה ערק. אם יכולים אנחנו לשמוח, להביא אותנו למצב כזה שאנחנו יכולים להגיד אהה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 ה איפה? זאת אומרת, מה עם האנשים? אף אחד שם לא חושב, רגע, מה, איפה, מה אנחנו עושים? מה זה ידבח? להרוג, לקטול. אתה יחס לאקסטאזה, הבן אדם עשוי, האמא של הבן אדם. מה יש לו לבן אדם? אתה לא בן אדם. אנחנו מדברים על דברים שהם לא... זאת אומרת, ישנה אולי כנראה בעיה היא שבעצם... את הבעיה הזאת אני חושב צריך לחפש, את הבעיה שהיא משותפת לקהל הרבה יותר רחב. אני מסכים עם דעתו ולכן אני חולק עליך, זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו נורא ספציפי, וזה על איזושהי הרגשה של חוסר נחת, איזו הרגשה שמשהו לא בסדר, משהו לא טוב. תראה, יש סיטואציה כלכלית קשה מאוד, מדינה שחיה מתרומות, לא מסוגלת ליצור את אמצעי המחיה של עצמה. למה? משום שהיא נוצרה מתוך לחץ ולא מתוך צמיחה אורגנית כמו שמדינות בדרך כלל צומחות. הלאה, לא נוסף לזה שאתה גם במלט דפוק מבחינה כלכלית, אתה מוכרח להשקיע המון משאבים בביטחון. הלאה, לא מספיק כל זה, אז עוד הקרקע או המשקע התרבותי של העם שגדל פה הוא משהו נורא דליל, נורא שטוח. לכן גם כל הצמחים של תרבות שלנו, קולנוע, תיאטרון, ספרות, לא רק זה, אז גם כל המבנה האדמיניסטרטיבי או השלטוני במדינה הזאת הוא מסואב. אין לי בשביל מי להצביע. אין לי, אני מחפש בשביל מי לזרוק את הפתק. כל המשטר הפרלמנטרי במבנה המפלגות במדינה, לקוי. נכון. הוא לא מבטא אותי, לא מבטא אותך, לא מבטא את אף אחד.